כולם, כמובן שאני שמח לראות את כולכם פה. האמת שזה סוג של הרצאה שהיא ככה, שאתה יושב ובונה אותה, היא הרבה הרבה חומר למחשבה, וגם לי נותנת איזושהי פרספקטיבה, כי לא הרבה פעמים בזמן הקריירה ככה יוצא להסתכל אחורה ולראות רגע מה עשית, ואם הלכת בדרך הנכונה ובדרך שרצית. אני חושב שגם אחד הדגשים פה שקיבלתי מספי לגבי ההרצאה זה נוגע לתת איזושהי פרספקטיבה מה קורה עם בן אדם שמסיים או בא ללמוד כאן ואיזה דרך הוא בחר לעשות בחיים שהיא קשורה בצורה כזאת או אחרת ללימודים שכאן אני מניח שגם יהיו כאלה שבסוף זה איזשהו קשור בעקיפים. אז אני במקרה שלי בחרתי ללכת בנתיב של עיצוב תעשייתי, אני אקרא לזה קלאסי, כן, אפשר להגיד, הרבה עבודה עם תעשיות, ואני אתחיל איפשהו רחוק רחוק בעבר שלי, ומה שאתם רואים כאן, זה בערך ההתחלה שלי בתור מעצב תעשייתי. התחלתי בגיל 7 לעשות קורס עוד לפני שידעתי שהוא קיים, וזה ככה נותן איזושהי פרספקטיבה, אני חושב במבט די טוב למה העניין אותי שהייתי ילד ושזה עדיין מעניין אותי, זאת אומרת אני משתדל ורוצה לעסוק בתחומים האלה שנמצאים כאן פחות או יותר, באמת שיותר. אז נתחיל ככה, נתחיל ככה כרונולוגית מה קרה איתי שמאז שסיימתי את הלימודים. לא הצגתי את עצמי אגב כי אני מניח שיודעים אני נכון פחות או יותר, ירון לא בטון. מרצה פה לעיצוב תעצועים שנה בג' קורס בחירה. קיצר שנת 2000, זה סיום הלימודים שלי. שלפתי מאיפשהו, אפילו לא היה את זה דיגיטלי, את הפרויקט גמר שלי. הפרויקט גמר עסק במונית עירונית, באיזשהו בחינה של איזשהו קונספט קצת מוזר אבל מעניין, של נהג שיושב למעלה. ונוסעים שנכנסים מקדימה מתוך איזושהי תפיסה שכשאתה נוסע בסביבה אורבנית אתה רוצה להיכנס ולצאת לתוך כלי רכב בערך כמו שאתה רוצה להיכנס ולצאת ממטרו או משהו כזה, שיש לזה הרבה יתרונות, יש פה גם הרבה בעיות, אבל בתור case study לפרויקט גמר, ובכלל אני חושב שפרויקט גמר זה הזדמנות מצוינת לעשות איזשהו case study, בתור case study לפרויקט גמר זה היה פרויקט שמאוד מאוד נהניתי ממנו, ובכלל זה איזושהי הנחיה שנתתי לעצמי. אגב, עידו שלום, הוא היה מנחה שלי בפרויקט גמר, אז גם כן ההנחיה הייתה לעשות משהו שהוא מעניין אתכם, משהו שהוא בוער בכם. זה פחות או יותר, זה כבר איזשהם סרטוטים, קצת סקיצות מהתהליך. בכלל, כל הנושא של העבודה עם סקיצות זה משהו שאני אישית מאוד אוהב, מאוד מאמין בו. עד היום אני עובד השיטות קצת השתכללו, אבל אני עד היום, כשאני מגיש פרויקטים, אז אני, השלבים הראשונים כוללים הרבה מאוד עבודה עם הרבה סקיצות, זה מבחינתי איזשהו חומר גלם שהוא מעולה לחשיבה, זה כלי נהדר לפיתוח של מחשבות, של רעיונות, והוא בכלל כלי ביטוי שאם כיף להשתמש בו, ואפשר גם להשתמש בו ברמה המקצועית, אז מה טוב. קיצר, שנת 2000 סיימתי, אוקיי, יצאתי מהאקדמיה, ירון לובטון לאן, מסתכל ימין ושמאלה, בינתיים עוד לא יודע מה קורה. מזלי הטוב שיחק לי, ביקר פה רענן וולק, שחלק מכם מכיר, פגשתי אותו במעמד ההגשת גמר. דיברנו קצת, ואחרי איזה חודשיים בערך קיבלתי ממנו טלפון, בוא לערן. ערן, מי שלא מכיר, זה חברת ערן מחקר ופיתוח יישובים בקיצריה. שאגב אותם, אני גם הכרתי בתקופת הלימודים, כי דורי עשה איתם איזשהו פרויקט, ואני זוכר שבשנה ב' הוא הציג לנו את הסטודיו, ואני זוכר שבתור סטודנט לשנה ב' אני ראיתי את הסטודיו שם ואמרתי, וואו, זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות, זה לעבוד במין סטודיו כזה שהוא באמת נותן איזשהו שירותי פיתוח הנדסה וייצוג. לשמחתי הגעתי לשם. ובערן אני חייב להגיד שזה הייתה איזושהי פלטפורמה שהייתה מאוד מאוד טובה, כי מבחינתי זה היה איזשהו סוג של המשך של הלימודים. אני אגיד למה, כי אני היה לי בראש, זאת אומרת יש כאן כל מיני תפיסות לאנשים של מה רוצים לעשות מעצם שהם יוצאים, ואני היה לי בראש איזושהי מחשבה
שאני לא יודע מה אני רוצה לעשות, אבל אני בהחלט רוצה לבחון את הנושא הזה של להיות שכיר ולעבוד באיזשהו סטודיו שמתמקד בעיצוב תעשייתי, ואני כן רוצה ללכת ולעבוד בתור שכיר. זאת אומרת, אני ידעתי שאני רוצה את השכר לימוד הזה, ולפחות מהנקודת מבט שלי, השהייה והעבודה בסטודיו והעבודה המקצועית הייתה פלטפורמה מצוינת להמשך שכלול של הכלים שאני רכשתי פה, וגם יצירה של הרבה מאוד קשרים והרבה מאוד, אפשר לקרוא לזה רזומה. אז אני אראה לכם ככה, בכלל, על כל הפרויקטים, אני לא אתעכב על כולם, אני רק אראה אותם כי פשוט יש כמות אדירה והזמן שלנו די קצר. אז יש כאן גם עבודה של פיתוח קונספטים לתחום הרפואי, אז זה איזושהי בחינה של קונספטים בסקיצות מהירות. הרבה פיתוח של כל מיני מכשירים רפואיים, אז אפשר לראות כאן גם מוצרים סופיים וגם איזשהו תהליך שהמוצר עובר מהסקיצה שנבחרת, דרך מוקאפ, דרך מוקאפ מקצב, ואחר כך מוקאפ מודפס כבר ועובד ומתפקד, אז זה נותן ככה המון המון פרספקטיבה. מהלך העבודה שלי שם עשיתי איזשהו שיתוף פעולה עם גם אחד מהמרצים שעובד פה, עמוס בועז, קולגה, עשינו איזשהו פרויקט של אופניים עירוניות ושלחנו לתחרויות ולא הצלחנו פה, יש הרבה אי הצלחות אגב, ספי ביקש גם לשים אי הצלחות בהגשה, במצגת, אז אני אראה לכם גם הרבה אי הצלחות וגם הצלחות. כל מיני פרויקטים, עיצוב של בר מים, אגב הבר מים הזה זה פרויקט שאני הובלתי בארן. חברת נביעות החליטה בזמנו להפסיק את ההתקשרות עם ארן ולקחו את העיצוב שלנו, ובחור בשם מיקי ליבוס לקח אותו. עשה איתו מה שעשה איתו, די דומה לזה. הבסיס של מה שעשינו כאן קיים שם בעבודה. המון המון עבודה עם תעשייה ביטחונית, ואגב זה מה שאני עושה היום גם, עובד המון עם תעשיות ביטחוניות, אז גם כן יש כאן המון, כל נושא של מחקר מאוד מאוד מעמיק על נוחות שימוש במכשיר מסוים, שוב, הטלפון שלי נכנס. אוקיי, אז יש כאן שוב המון גם מחקר על איך בן אדם ניגש למכשיר הזה, איך הוא משתמש פה, אז גם גוי, עבודה עם גוי, שהוא גם כן בתוך מסך, וגם עבודה עם כל המפגים, שוב, גם סקיצות, גם מודלים, כל הזמן הנתיב הזה רץ, המון דברים מאוד מאוד מרתקים כמו הרק הזה, של חברת הוויה. אני אגב, כל פרויקט, גם פרויקטים שהם כאלה, שאותים אישית די משעממים, אני פשוט מתייחס אליהם ומכניס את מי בדמיון שאני עובד על איזושהי עיר שהיא שייכת לאיזשהו משהו שקשור למדע בדיוני, ואני פשוט עובד, זאת אומרת, הרזולוציה שלי נכנסת כבר לתוך העומק של הדבר הזה, וזה כמעט כמו לעצב בניין מבחינתי. זאת אומרת, אני מסתכל על אוקיי, עכשיו זה ריק וזה משעמם לו, אני מנסה לראות מה מרתק אותי בתוך הפרויקט הזה, ואיך בדמיון שלי אני יכול לקחת את זה לאיזשהו מקום שאותי הוא ירתק ויעניין. אחד הפרויקטים הכי משעממים שעשיתי זה איזשהו עיצוב של בוכנה, אני, אוקיי, לקחתי את זה למקום של עכשיו מעצב יד ברובוטריק. זה המקומות שאני אוהב, זה המקומות שמעסיקים אותי. בוכנה סתם, זה כל מיני, זה איזשהו פרויקט מאוד גדול של איזשהו מחשב טקטי שיושב באיזשהו ג'יפ, אז יש כאן הרבה עבודה על באיזה סביבה עובד ואיך עובדים איתה. ואיזה, ברמה ההנדסית יש כאן המון אתגרים מבחינת התימות, מבחינת גרפיקה על המכשיר הזה, יציקות עם שעבה נעלמת, זאת אומרת, ארן זה איזושהי פלטפורמה שאותי לפחות חשפה לאלפי אלפי טכנולוגיות, ופשוט נגעתי בהמון המון המון סוגים של טכנולוגיות, שזה הזרקות פלסטיק ויציקות ו-CNC ומה שאתם רוצים. המון עבודת מחקר שטח שאת זה אני מאוד אוהב, זה למשל, זה איזשהו פרויקט של מכשיר שיודע לדבר עם מזלת, אז כאן בנינו לפני שבכלל היה משהו, זה לבנות איזושהי קופסאות מעץ, לרבוש איזשהו סרבל מהסדנה ולצאת ככה לשטח, ככה נראית ארן, היום כבר לא, אבל ככה נראה ארן מחוץ, זה איזשהו אזור חולי כזה ליד קיסריה, פשוט לצאת עם הקופסאות האלה, לעבוד עם זה, אחד מצלם, אחד מנסה לעבוד עם זה ולהסיק מסקנות מתוך העבודה עצמה, ומקבלים מזה המון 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 תובנות מכל המחקרים האלה שאתה עושה בסופו של דבר עם עצמך ועם אנשים אחרים, כל מיני בניות של כל מיני מודלים כאלה. שנת 2003 זימנה לי הזדמנות נדירה, שזה להתחיל למעשה איזשהו סטארט-אפ בתוך ארן, סטארט-אפ שנוגע לנושא שגם קרוב לליבי, שקצת מכירים פה, זה הנושא של העיצוב צעצועים.
התגבשנו קבוצה של שלושה מעצבים, בועז דרורי שלימד פה, ואנוכי, ורענן וולק, והחלטנו שאנחנו רוצים לקדם איזושהי יוזמה בתוך החברה של פיתוח צעצועים. הבאנו בחורה בשם רייצ'ל וילקינסון, שעבדה בטומי באנגליה. פשוט התחלנו לרוץ על כמות אדירה של מוצרים, שזה אומר שזה חיפוש קונספטים, חיפוש שווקים וחיפוש קהלי יעד שאנחנו רוצים להתמקד בהם, ופשוט נתחיל לעשות מוצרים ולהוציא אותם מהרעיון עד למוצר. לערן יש כוחות אדירים של יכולת להגיע משלב הקונספט לשלב הייצור עצמו, כי הם גם מבואנים של מכונות להזרקת פלסטיק, בקיצור יש להם הרבה יכולות. אז היה לנו הזדמנות, ובמשך כמעט שנתיים התעסקתי רק בעיצוב של, כמעט רק בעיצוב של צעצועים, צעצועי אמבטיה, יש כאן איזושהי סדרה, כאן יש כאן איזושהי סקיצה, עבודה שמראה את התהליך, שזה מסרטוט למודל, כל זה נשלח לסין, אני לא אכנס לפרטים, עבודה על עיצוב של בובות פרווה. נגענו גם בנושא של מגשי אכילה, זאת אומרת, יש כאן איזשהו מגש שהצלחת מובנית בתוכה, זה מוצר שגם קיבל קצת פרסים, הוא נמכר לחברה בשם טומי. בשנה הראשונה, בסוף הפעילות שלנו, גם בזכות העבודה הקשה שעשינו וגם בזכות הקשרים שלנו עם הבחורה הזאת, עם רייצ'ל, הצלחנו למכור איזה ארבעה קונספטים לכל מיני חברות בעולם, זאת אומרת, את המוצרים עצמם. בדיעבד זו הייתה הצלחה מאוד גדולה. לצערי החברה החליטה לגנוז את הפרויקט, החליטה למכור אותו לחברה אחרת ולא המשיכו עם הפעילות. ועוד יותר לצערי, אני חושב שהצלחנו בתוך המהלך הקטן הזה, קטן גדול, ליצור איזושהי שפה ולהתחיל לבנות איזשהו מותג די מזוהה, שגם למהלך הזה אני הייתי פה שותף, זה העיצוב של הלוגו, ואחר כך גם עשינו עיצוב של ביטנים. זאת אומרת, בתוך העבודה הזאת בערן באמת נחשפתי להמון המון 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 תחומים. זה קצת מהתרפה, כן, היה לי פעם קוקו, הוא עבר. הפרויקט האחרון שעשיתי בערן, והוא היווה לי איזושהי מקפצה לדברים שאני באמת רוצה לעשות אותם, וזה עבודה עם כלי רכב, זה איזשהו פרויקט שנחשפתי אליו בתעשייה האווירית, וזה איזשהו רכב אוטונומי, זה פעם ראשונה ש... ב-2003 פעם ראשונה נתקלנו ברעיון הזה, וב-2004-2005 עסקנו בפיתוח שלו, אני הובלתי שם את כל העבודה על הפרויקט הזה, וזה גם לבחור את הפלטפורמה וגם לבחור את הטכנולוגיה שבה האבטופוס הולך להיות, ואני החלטתי שאני רוצה באמת לקחת את כל הפנטזיות שלי ולזרוק אותם על הסוג של הרכב הזה, וזאת התוצאה, זאת אומרת, אלה הסקיצות וזו כבר התוצאה הסופית. לא הייתה פה בכלל עבודה עם תלת ממד, כי לא היה תקציב ולא היה זמן. המודל הזה, אני זוכר את עצמי יושב ימים בתעשייה האווירית עם קרטונים ענקיים, ממדיל אותם על הרכב, את הנגזרות האלה מוריד ומעביר לאיזשהו יצרן. זו הייתה שיטה של מין reverse engineering, אבל כל מה שהדבר הזה היה צריך לעשות זה לעמוד בתערוכה ולהגיד, אוקיי, אני כאן וככה אני נראה, ולהגיד, אוקיי, אנחנו בחוד החנית של הטכנולוגיה, וזה באמת עשה את העבודה, קיבל חשיפה, אפילו מצאתי איזושהי כתבה נכונה בנשיונל ג'אוגרפיק שדיברה עליו. זאת אומרת, זה לא שהיו לא היו קיימים רכבים אוטונומיים בעולם, אבל הרכב הזה, אני חושב, הרבה בזכות המראה שלו, והחדשנות שהוא שידר בזמנו, הוא ככה קיבל חשיפה מאוד מאוד טובה, מאוד יפה, בהרבה הרבה מקומות. בשנת 2005, הילדים שלי, הילדה הגדולה שלי כבר הגיעה לגיל 5, ואני מצאתי את עצמי מבלה יותר על הכביש ובעבודה, ופחות בבית, ואמרתי, אוקיי, הבנתי, למדתי, עכשיו אני רוצה לבחור את הדרך שלי, ועזבתי את הרן, ואני אראה לכם איך נראה היום הראשון שלי בעבודה, בתור עצמאי. רגע, ככה. האוטו, קיבלתי אותו מהרן לאיזה שבועיים, לא היה לי מקום לעבוד, היה לי פרויקט שקיבלתי מאיזשהו חבר שפגשתי, איזשהו דיספנסר של אוכל לתינוקות, וזה הנספרסו של התינוקות, עוד לפני ש... כן, זה היה הרעיון, רעיון מאוד מוצלח, אני לדעתי היום הוא קיים נסטלה אגב ועושים אותו. רק שנייה. טוב, קיצר ככה התחלתי, לא היה לי, היה לי הרבה, כבר די הרבה ידע ודי הרבה ניסיון, גם עברתי מרמת אילן, זה מקום שגרתי בו, לקיבוץ עבדים, ושם פתחתי סטודיו, במשך 4 שנים עבדתי מהבית,
ופשוט התחלתי להוציא פרויקטים ולהתחיל לנסות לחשוף את עצמי לכל מיני כיוונים. העבודה הובילה אותי להרבה דברים מעניינים. זה איזשהו פרויקט שעשיתי בחברה איטלקית שנקראת סקאם, זה איזושהי חברת בת של ניבקו. אל תשאלו אותי איך הגעתי לשם, זה היה פוקס, אבל אחלה פוקס. אז גם התעסקתי שם עם עיצוב של רכבי ראלי, איזשהו פיתוח של איזושהי פלטפורמה חדשה, של איזשהו רכב שטח. תעשייה אווירית ניגשו אליי, היה לי שם הרבה קשרים עם חברים, פשוט היה בחור שניהל את הפרויקט, הייתי בקשר מאוד טוב איתו, אמר לי שהוא רוצה לעבוד מולי על הפרויקט הבא שלהם, שזה הג'יניוס, גרדיום, שאחר כך נהיה ג'יניוס, אז זה גם כן איזשהם סקיצות מאוד ראשוניות, שחשבו שהרכב יהיה במעטפות של פיברגלס, ואחר כך הבינו שהתבניות פיברגלס היא יקרות מדי, אפילו שדיברנו על זה, עברנו לשיט מטל, וזה ככה אני אעבור בגדול על, על כל התהליכים של מהסקיצה הסופית לאיזושהי סקיצה תלת-ממדית כבר, עבודה על המוקאפ ויציאה לשוק עם איזה 7 רכבים כאלה. הרכבים האלה עשו פטרולים במשך איזה 7 שנים בשירות הצבא. הפרויקט הזה קיבלתי עליו פרס ממשרד התמ"ת בזמנו בשנת 2009. בסוף הוא ביקש לדבר על זה קצת, על מה הערך של פרסים, אז יש לזה ערך גם מבחינת יוקרה, גם מבחינת איזושהי הכרה מהתעשייה שהיא לא קשורה אלינו פה, לעבודות שלך, ליכולות שלך, להישגים שהשגת, וגם גם מול הלקוחות, יש בזה משהו שהוא מאוד מאוד טוב, אני חושב, בסופו של דבר. מעבר לזה שגם בזמנו זה היה פרס כספי, אז זה היה מאוד מאוד נחמד. לא רע בכלל. למה זה פה? אוקיי, 2009, זה שנה שהייתה מלווה ברצף מאוד גדול של כל מיני ניסיונות שלא צלחו להגיע לשוק. יש כאן הרבה, הקפיצות האלה, מה שאתם רואים כאן, הקפיצות האלה בין צעצועים לבין עיצוב לתעשיות הביטחוניות, אני יודע זה מבלבל, ככה נראה היום יום שלי. בבוקר אחד אני קם ואני עושה צעצועים, יש לי פרויקט שאני עובד עם מישהו בתחום של דייקה קצת, בוקר אחד אני עובד על כל מיני רכבים, בוקר אחד על כל מיני מערכות מתוחכמות. אני מבחינתי זה מה שהכי מעניין אותי. הייתה לי הצעה כזאת פעם על צעצועים לגנרלים. בגדול, מה שאותי מעניין בתחום הזה, זה המגוון האדיר שזה נותן לי ביום יום. זאת אומרת, אני לא מרגיש שמיציתי ולא מרגיש שזה משעמם לי. אז אני אעבור ככה מהר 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 על הרבה מאוד פרויקטים, כי יש עוד זמן לשאלות. תראו איזה קפיצה מפה לפה. כל הפרויקטים האלה, אגב, חלקם נשארו על הדף, חלקם הגיעו לשוק ולא הצליחו. זאת אומרת, זה גם כן, התבקשנו לדבר על זה, על המשמעות של הניסיון והכישלונות בחיים. אני, כל פרויקט שיש כאן, מבחינתי זה שיעור שהרווחתי. וככה אני מעדיף להסתכל על זה. וזה שיעור מעולה. זאת אומרת, אם אפשר להקיש מזה ולהסיק מזה מסקנות, אז זה אחלה שיעור. שוב, רכב ממוגן שבזמנו הוצב לרפאל, איזשהו קונספט לעשות גוגוסים, עיצוב של איזה שהם פנים של מיניבוס כזה, עבודה מול חברה שוויצרית שנקראת גיאומד של פיתוח קונספטים, אז זה הכיוון שלקחתי, מעניין למה. יצא לי למזלי לעבוד הרבה מול בן אדם מדהים, שלצערי הוא נפטר לפני 2 שנים, עמרי רוטשילד. חלק מהמרצים פה מכירים אותו, אחד האנשים היצירתיים והמעניינים שיצא לי לעבוד מולם. עשיתי המון המון קונספטים עבור הבן אדם הזה, זאת אומרת, גם פיתוח של קונספטים, אני קצת אספר עליו בקורס צעצועים, אבל בגדול הוא התפרנס מלמכור קונספטים לחברות ענק בעולם, ומה שאני עשיתי זה לקחת את הרעיונות שלו ולהבחיש אותם. אז זה איזושהי דוגמה לאיזשהו פוסטר, שמדגים איזשהו קונספט של מכונית שהיא מבוססת על איזשהם קלפים, אז אוספים גם את המכוניות פלסטיק וגם את הקלפים עצמם. העבודה על הפוסטר הזה הייתה משהו כמו בערך שבוע. פשוט שבוע עבדתי על הפוסטר הזה, זה היה המון עבודה, גם בגלל הפדנטיות של עמרי, וגם בגלל שהוא רצה לתת איזשהו שואו ככה שהוא משלים את הסיפור של המוצר, האימפקט של זה היה מאוד מאוד חזק בפרזנטציה עצמה. נדלג רגע, עבדתי המון מול חברה שנקראת Tough Toys, מול Tiny Love, כאן איזושהי עבודה, זה ממש שילוב של כל, שני הדברים שאני אוהב,
זה איזושהי חברה שנקראת אייספייס, זה בחור בריטי שאיכשהו הגיע אליי, והקים חברה שפשוט יצרה כל מיני, הוא רצה לעשות משהו דומה לנרס, מי שמכיר, למין חצי פלציב כאלה. עשיתי לו סדרה של נשקים כאלה שאני בעיניים שלי הייתה צריכה להיות שילוב של משהו עתידני עם קצת בלייד ראנר כזה, קצת גרפיטי על הנשקים, לצערי לא יצא. הסדרה הזאת שעשיתי בשבילו כן יצא לשוק, גם כאנדרואידים, מסוקים, כל השלטים, הייתה כאן עבודה, המון עבודה מול המפעלים בסין, אלה הסקיצות, יש כאן סקיצות, הדמיות ומוצר סופי. עוד רכבים, המון המון רכבים, הרבה עבודה על מערכות, זאת אומרת יש כאן איזשהו שלב בעבודה שאותי הוא מרתק, וזה להכניס קבוצה של שישה מהנדסים לחדר, כל אחד זורק את הרעיון שלו ואת מה שאנחנו, ואת כל הדיבורים של מה אני חושב ואיך אני חושב, אני לוקח את כל זה ומרכז להם ומביא להם אימג' ואומר להם, חבר'ה, האם זה מה שאתם רוצים? והדבר הזה של האם זה מה שאתם רוצים, היכולת הזאת אגב שיש כאן, שלקחת את הדמיון של בן אדם ולשים אותו על דף, זה יכול להיות מאוד מאוד חזקה, שלמדתי פה המון איך עושים את זה, כולכם לומדים את זה, זה כלי שצריכים להשתמש בו, זה כלי נהדר. איזושהי עבודה לאיזושהי דיסקית חסמה, עוד רובוט, גם כן מראה קצת גם את הסקיצות, גם את השלבים. זה מי שמכיר פרויקט שנקרא מעיל רוח, על איזשהו נגמש אמריקאי, עוד איזושהי מערכת מיגון לרפאל, אנחנו נעבור במהירות. קונספטים לרכב, פרויקט עבור חברה שנקראת סיימר, זה איזשהו רכב ממוגן שמבוסס על ג'יפ טויוטה, גם הפרויקט הזה עליו קיבלתי פרס ב-2011, גם ממשרד התמ"ת. מה שאני מאוד מאוד אוהב פה זה את המרחק הקצר שיש בין הסקיצה לבין המוצר הסופי. 2011 זה שנה ככה מאוד מאוד חשובה בקריירה. זו שנה שבה קרו כל מיני דברים, אגב לא ציינתי, אבל ב-2006 התחלתי ללמד פה, וב-2011 הבאתי לפה חברה בשם Skin Master, ועשינו ביחד איזשהו שיתוף פעולה מאוד מאוד רחב, שבסופו של השיתוף פעולה הזה, לצערי השנה זה לא יקרה עם השיתוף פעולה עם לגו, אבל בסוף הפרויקט הזה ארבעה סטודנטים נשלחו לקנדה, ושהו שם בקיץ ולמדו ועבדו, והיה להם מדהים בעיניי. בסדר, שנה הבאה נעשה את זה פה דבר עם לגו. אז זה קצת סליידים מהעבודות של חלק מהסטודנטים, ויש כאן את בן דרמר שהוא הבחור שמתעסק עם ההמצאות בחברה. בכלל, אני חושב שיש, זאת אומרת, אני לא חושב שכל שנה צריך לעשות שיתוף פעולה עם חברות, אבל אני חושב שמדי כמה שנים לעשות איזשהו שיתוף פעולה עם חברה בינלאומית שמתעסקת בתחום ספציפי, נגיד של צעצועים או משהו אחר, אני חושב שזה חשוב. לא כל הזמן, אבל מדי פעם זה ככה פותח את האופקים. הוא נותן המון המון חומר למחשבה וניסיון אמיתי עם השטח, עם השוק. עוד פרויקט שהתפתח ב-2011, הגיע לכאן מוסד בשם שלווה, שאגב, קורס שמתקיים עד היום, סמסטר הבא, מי שעוד לא נרשם, זה הזדמנות. זה מוסד שמטפל בילדים על, עם אוטיזם ועם תסמונת דאון ועם פיגור ברמות כאלה ואחרות. כמה זמן עוד יש לי? 5 דקות? 16 דקות, אני משתדל לרוץ. בקיצור, עשינו איזשהו, הם באו לבצלאל ואמרו, אוקיי, אנחנו רוצים לעשות אתכם שיתוף פעולה, אנחנו לא יודעים מה. אמרתי להם, תציפו את הבעיות שיש לכם, זאת אומרת, מה בכלל אתם רוצים להשיג מהשיתוף פעולה הזה? ואחד המשפטים שנזרקו שם בפגישה היה משפט שאומר שבאוכלוסייה הישראלית 50% מהאוכלוסייה חושבים שזה לא, שילדים עם תסמונת דאון או עם פיגור, הם מהווים סכנה לחברה, סקר אמיתי, וה-50 האלה אחוז גם לא רוצים לגור ליד ילדים כאלה, זאת אומרת שאם יש מוסד כזה ליד הבית שלהם, אז חושבים שזה מוריד את הערך המגני שלהם. כן, ממש. זה, הבורות היא פשוט מטורפת. אני אמרתי, אוקיי, בואו ניצור פרויקט שהוא לוקח ועובד על התודעה של האנשים. אמרתי, בואו נעשה פרויקט שאנחנו נלך, נכיר את הילדים, ונהפוך אותם לגיבורי על. אני מכיר את התחום הזה מאיזושהי סיבה שיש לי אליו, אבל הבאתי את אורי פינק, שחקן חיזוק, הוא בחולצה צהובה שם למי שמכיר, וביחד העברנו את הקורס הזה במשך 5 שנים. הקורס הזה, התוצרים של הקורס זכו לחשיפה די נחמדה, הופענו בצבע טרי, היו מחשבות לעשות סרטונים קצרים בניקולודיון, זאת אומרת, זה עשה המון המון עבודה טובה, הרבה עבודה טובה גם לטובת הילדים האלה.
היום הקורס של הפורמט של הקורס הוא קצת השתנה, זה קצת סליידים מהמפגשים שהיה לנו עם הילדים. המפגשים האלה, אני חייב להגיד לכם, זה מפגשים מרתקים, זה מאוד מאוד מעניינים, ופותחים את הראש, וזה מפגש שאני קורא לזה, הציניות נשארת מחוץ לדלת, זה קצת תוצרים של הקורס. זה הבדוחה שהיה לנו בצבע טרי, ומשהו עוד מעניין שקרה ב-2011, יצרו איתי קשר עם חברה אמריקאית, שרצתה לפתח כל מיני כלי שיט, וכאן הגיעה נקודה מאוד מעניינת, שאלו אותי, אתה יודע לעשות סירות? ומה הייתה התשובה? ברור שכן. וזה, זאת אומרת, זה מבחינתי, זה האובייס הזה, זה בדיוק. זאת התשובה. זאת אומרת, אנשים, אם הם מצפים שאתה כבר יהיה לך ניסיון, זה בסדר, זכותם, אבל ברגע שיש לך את המתודה בראש, אתה כבר לא צריך, זאת אומרת, אם אתה יודע לעצב נגמש, אתה יודע לעצב צעצוע, בסירה, גם אם אתה לא יודע את הכל, אז אתה תלמד על הדרך. אז גם פה עשיתי המון עבודה של הארכיטקטורה של הספינה, זה היה מאוד מאוד מעניין, ואלה שסקיצות, ואיזשהו מוקאפ ראשוני שהוצג ללקוח. גם להם עשיתי רכבים. כמעט עברתי לעבור לגור שם, ובסוף החלטתי שאני לא מתאים לי כל העבודה מול המהנדסים האמריקאים. החוויה שלי הייתה לא מי יודע מה. יש שם, זה אגב איזשהו ניסיון שהוא מאוד מאוד מעניין, על צורות חשיבה בפיתוח של מוצרים. הם חושבים מאוד, האנשים שעבדתי איתם, אני לא אגיד אין, כי זה מאוד מכליל, האנשים שעבדתי איתם, כל המהנדסים, יש שם 5 מהנדסים, עבדו בשיטה לינארית. בפיתוח זה מאוד מאוד קשה לעבוד בצורה לינארית, אבל צורה לינארית אדוקה. זאת אומרת שאם אנחנו מפתחים, ועכשיו אנחנו מדברים על שלב א', ועברנו לשלב ב', אם אתה רוצה לדבר על שלב א', אתה לא יכול כי אנחנו כבר בשלב ב'. סוג של עבודה שאני לא יכולתי לחיות איתה, ופשוט אמרתי להם חבר'ה, עד כאן אני חוזר לארץ. ואז נחשפתי לעוד כל מיני פרויקטים, זה פרויקט של חברה שנקראת פרוג'יפ, זה רכב שנקרא קרנף, זה כבר דבר שהוא לא ממוגן, והוא מויד לחצי אזרחי, חצי צבאי, אפשר להגיד לזה. זה פרויקט מהשנה האחרונה, עבור תעשייה אווירית. זה פרויקט שנקרא רובאטל, זה איזשהו רובוט עם 6 גלגלים, והוא בערך מגיע לגובה של הסוף של המקרן, איפה שהמקרן מסיים להקרין. אין פה את הבן אדם, אבל זה פרויקט מאוד גדול, הוא הוצג בתערוכת יורו סאטורי, וזה הפרויקט כמעט האחרון שאני אראה לכם, זה איזושהי עבודה על, זו חברה איטלקית שמייצרת מנופים חשמליים לתעשייה כבדה וקלה. פגשתי אותם באיזושהי תערוכה, יצרנו איזשהו קשר, ויש כאן איזשהו רצף של סקיצות, ואנחנו ממש בימים אלה עובדים על המודל הסופי, זה כבר הקבצים שהעברתי להם, אתם הראשונים שרואים את זה. וזהו, וסך כל היום אני באיזשהו שלב די ניתבתי את עצמי, וזה אפרופו לקחת החלטות לאן אתה רוצה ללכת בחיים, אני די ניתבתי את עצמי להתעסק הרבה הרבה בתעשיות ביטחוניות, בדגש על דברים שנושאים, שתים, עפים, נושאים. זאת המטרה שסימנתי לעצמי, ואני יכול להגיד שאני די שם היום. אני ספק מורשה של כל התעשיות הגדולות, שזה מהלך שהוא מאוד מאוד לא פשוט, המון המון בירוקרטיה. והפרויקט האחרון שאני אראה לכם תכף, זה גם כן, יש את הפרויקטים בשביל העבודה, פרויקטים בשביל הנשמה. יש לי בחור מהקיבוץ שקוראים לו עידן שליט, והוא החליט שהוא למדבר האחרון בונה איזושהי ספינת פיראטים. זו הייתה הפנטזיה שלו. ישבנו את זה ביחד, אני בעיקר נתתי לו את הקונסטרוקציה של הספינה, זאת הספינה. עכשיו, היה משהו מאוד מאוד מעניין בעבודה הזאת, והשיעור הכי חשוב שאני למדתי בעבודה הזאת זה לשחרר. זאת אומרת, הבן אדם הזה יש לו איזושהי יצירתיות פנימית מאוד מאוד חזקה, ואני אמרתי, אוקיי, אני בתור מעצב, אני נורא נורא רוצה להיות מעורב בכל פרט ופרט, והרגשתי שזה יוצר איזושהי התנגשות. אז מה שאני עשיתי, אני פשוט נתתי לו את השרטוט, זה מורכב על מסעית, יש כאן מסעית למטה שיכולה לנסוע, אני נתתי לו את כל הקונסטרוקציה של, ואת הצורה של איך הספינה תיראה. זאת אומרת, כל העבודה שלי היא הסתכמה בזה שהצורה של הספינה היא תהיה מין בטן כזאת, כי הוא בהתחלה חשב שזה יהיה משהו ככה. שנראה יותר כמו מישהו שמנסה לעשות ספינת פיראטים, ואני אמרתי לו, בוא נעשה ממש ספינת פיראטים. עכשיו, ברגע ששחררתי את זה, כל השפרצת יצירתיות שיש כאן מעבר לזה,
יש דברים שאני חותם עליהם ויש דברים שאני פחות, אבל זה פרויקט שסך הכל היה מאוד מאוד כיף להשתתף בעשייה שלו, ובכלל בפסטיבל הזה זה היה הייתה חוויה מאוד מאוד מעניינת. זה זמן לשאלות עכשיו. That's it. תודה. רוצים לשאול משהו, זה הזמן. אל תתבייסו, אמרתי, אני בכל הקריירה שלי נשפתי שני סטודנטים. אני חושב שאחד הדברים שמאוד מאוד חשובים בלמצוא עבודה זה בערך הסוד הכי גלוי, זה קשרים. קשרים וקשרי עבודה ועבודה נכונה עם אנשים. אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים שלמדתי גם בארם זה ללמוד מתי צריך ללחוץ על הגז ומתי צריך קצת להרפות ולתת ללקוח את מה שהוא רוצה. ובעיקר ליצור, נקרא לזה, קשרי חברות, אפשר להגיד לזה, עם האנשים שאתה עובד איתם. אני לא מדבר על להיפגש את הפיקניק בשבת, אבל בהחלט לשמור על יחסי עבודה טובים. זה מאוד מאוד חשוב, ולמעשה, הפילוסופיה שלי אומרת שחבר מביא חבר, וזה די עובד. 11 שנה המדינה באמת מנסה להרוג אותנו ולא לתת לנו לעבוד, אבל 11 שנה בינתיים זה די מצליח. שמונים אחוז מהזמן כן. אני עסקתי בתקופות כאלה ואחרות בוגרים של המחלקה. היום עובד אצלי אור שחר, התחיל לעבוד אצלי באוגוסט, סופה הוא איתי. יש כאן איזושהי שאלה, אספי בטח, כולם פה מכירים את זה טוב מאוד, השאלה כמה לגדול ולאן. כי זה מאוד מאוד טריקי, זאת אומרת, אתה צריך נפח מאוד מאוד מסוים של פרויקטים בשביל גם להתפרנס וגם להעסיק אנשים אחרים. הרבה עבודה עם פרילנסרים והרבה עבודה לבד, זאת אומרת, זה לעבוד לילות, לקרוא כתחת, אבל שתדעו ללמוד את זה. משהו? ברמה המקצועית? משהו? אז זה ממש ברור, ממש סמך.